נתונה לנו הפעולה a בריבוע פחות b בריבוע פחות c בריבוע. זה אומר כרוכית של a ו-c. כרוכית זה אומר פעולות יצירתיות, כי אנחנו הרי לא מכירים את השאלה הזאת או את הסימן הזה מעולם האלגברה. ידוע כי הפעולה הזאת שווה לאפס. שלושת המספרים לא יכולים להיות. יכול להיות, לא יכול להיות, זה רמז לעבודה עם התשובות. בואו נציב. אם אנחנו מציבים 3, 2, 1, 3, 2, 1, זה אומר 3 בריבוע פחות 2 בריבוע פחות 1 בריבוע. זה חייב להיות 0. כלומר, 9 פחות 4 פחות 1, 9 פחות 5, נותן לי 4. זה לא 0. פסלנו את תשובה מספר 1. 5 בריבוע פחות 4 בריבוע פחות 3 בריבוע, כלומר 25 פחות 16 פחות 9, אלו 25, אכן נותן לי 0. כלומר, מתאים לי. אני מחפש משהו שלא יכול להיות. ברגע שזה לא יכול להיות, כבר הוכחתי. נמשיך לראות האם זה נכון. 13, 12, 5 כבר מזכיר לנו, יחד עם 3, 4, 5 ו-6, 8, 10, את משפט פיתגורס, שמשפט פיתגורס אכן אומר ש-a בריבוע פלוס b בריבוע, ניצב ועוד ניצב, כל אחד מהם בריבוע, שווה ליתר בריבוע. ולכן, אם נעביר את שני אלו אחורנית, נקבל 0 שווה ל-c בריבוע מינוס b בריבוע מינוס a בריבוע, כלומר משפט פיתגורס, ולכן שני אלו גם יצא לנו תקינים, מה שמותיר באמת רק את 1, 2, 3 מחוץ למשוואה.